שלום, דני בן יצחק מאתר בני גורן .tv נמצא כאן יחד עם ראם ואנחנו עובדים על דף עבודה מספר 5 שאלה 21. ראם, מה שיש לנו כאן זה נתון משולש ABC שהוא שווה שוקיים. ישר אתה שם לב ABC שווה שוקיים, זה אומר שזה שווה לזה, נכון? כן. אומרים לי ש-BC הנח ל-AD. BC הנח ל-AD, אנחנו רואים פה את הזווית הישרה, נדגיש לנו את זה שוב כדי ש... נזכור את זה, ואומרים לי הנקודות E ו-F נמצאות על הישר BC, כך ש-CE שווה ל-BF וזה מסומן. עד כאן הכל מובן? כן. אומרים לך, הוכיחו שמשולש AFE הוא שווה שוקיים. אז כיוון, תגיד לי מה אתה חושב שנעשה. יש לך כיוון? AD הוא בעצם משולש שהוא לא, הגובה הוא הנח כאילו אני לא יודע, אז תשים לב, באמת עם הגובה במשולש ושוקיים אז BD שווה ל-DC, נכון? לזה התכוונת? צריך להגיד שהגובה במשולש ושוקיים, הגובה לבסיס הוא בעצם גם תיכון, בסדר? אז אנחנו יודעים ש-BD שווה ל-DC. מה זה נותן לי בעצם? שם זוויות הבסיס. יש לי זוויות בסיס, נכון? זה גם אופציה. כאילו, אפשר, יש שתי דרכים. אפשר לקחת את המשולש הזה ABD ואת המשולש ADC ולהגיד שהם חופפים. אפשר להגיד ש-ABD ו-ACD כמו שאמרת חופפים, אבל גם אני יכול להגיד ש-ABF ו-ACE חופפים, נכון? כן. זה יהיה אפילו יותר קל, כי תראה מה אני שם לב. יש לנו כבר צלע, אני אדגיש לך את זה ביותר וסכל, הוכחנו לא הוכחנו, זה היה נתון. AB שווה ל-AC, מסכים איתי? כן. אמרת לי כבר שזוויות הבסיס שוות, ואני רואה מהנתון ש-BF שווה ל-EC. אז מה אני רואה כאן? איזה חפיפה בין המשולש הזה לזה? צלע, זווית, צלע, שווה לצלע, זווית, צלע. אחרי שחפפנו את זה, מה אני יודע? שגם הצלע השלישית, AF, היא תהיה שווה ל-AE, נכון? ואז מה זה נותן לי? שהמשולש הוא שווה שוקיים כמו שאנחנו צריכים, נכון? אז בואו ננסה לאט לאט. נתחיל את ההוכחה ככה יפה, שים לב. אני אסיס קצת את המחשב כי צפוף לי. טענה ונימוק. וראיתי גם איך עשית במבחן, אז כדאי מאוד שתתחיל לעשות קצת יותר מאורגן. אם אתה צריך דפים משובצים, יכול להיות ששווה לבקש מהמורה. אז בואו נראה. קודם כל טענו ש-AB שווה ל-AC, נכון? זה היה נתון. אחר כך טענו שזווית B שווה לזווית C. למה זווית B שווה לזווית C בעצם? כי A ו-B. מה הנימוק? למה אתה מנמק שזה שווה לזה? למה? זוויות בסיס שוות במשולש ושוקיים, נכון? בסדר? והדבר האחרון, BF שווה ל-EC, נכון? אני אישית, קודם כל למה זה שווה לזה, אתה זוכר? BF שווה ל-EC? כן, זוויות בסיס. לא זוויות בסיס, תקל? כי נתון. כי נתון, בדיוק. זווית B שווה לזווית C בגלל זוויות בסיס, אל תתבלבל. שבשלושת אלה, שים לב, אני שם לב, יש לי צלע, יש לי זווית, יש לי צלע, נכון? מה אני כותב? שמשולש ABF חופף ל-ACE. לפי איזה משפט? בדיוק, גם כתבתי לך את זה יפה כאן בצד. אתה רושם על פי משפט חפיפה, צלע, זווית, צלע. בסדר? ואז אני אומר, מכאן נובע, איזה צלעות רצינו להוכיח שהן שוות? AF ו-E. AF ו-AE. AE. למה הן שוות? מה הנימוק? הן שוות בגלל ש-ABF... זה שם... מה המשפט שאתה רושם כאן? צלעות שוות במשולשים חופפים. קרוב, צלעות מתאימות, בדיוק. מתאימות במשולשים חופפים. תזכור את הראשי תיבות צמבח. זה ככה בינינו אנחנו נגיד, אבל אתה חייב במבחן לכתוב הכל. רואה צדיק, מם, בית, חטא. צמבח. אוקיי? אם זה היה זוויות מתאימות במשולשים חופפים, אז זה זמבח. אוקיי, אז הוכחנו את זה, ומכאן אנחנו יכולים לטעון שמשולש AFE הוא שווה שוקיים, ואז נעשה בדיקה. הוא שווה שוקיים. הנימוק לדבר הזה, אחרי שהוכחת שתי צלעות שוות, אתה בסך הכל רושם על פי הגדרה. איך הגדירו משולש ושוקיים? הגדירו שאם יש שתי צלעות שוות, אז המשולש הוא שווה שוקיים. אז בואו נסתכל לאט לאט. נתון משולש ABC שווה שוקיים, BC הנח ל-AD, לא השתמשנו בזה כי עשינו בדרך הזאת של חפיפה. הנקודות E ו-F נמצאות על הישר BC, כך ש-CE שווה ל-BF. הוכיחו שמשולש AFE הוא שווה שוקיים. אז מי שבחר בשיטה שלנו, שמה שעכשיו עשינו, כי זרקנו עוד רעיונות, אז עשינו את המשולש הזה חופף עם זה, מכאן נבע ששתי הצלעות האלה שוות, וסיימנו. בואו נראה שכתבנו את זה נכון. AB שווה ל-AC זה נכון? כן, זה היה נתון, זווית B שווה לזווית C, זוויות בסיס שוות במשולש ושוקיים, BF שווה ל-AC זה היה נתון, הוכחנו חפיפה יפה, לא עשינו כאן שגיאה, AF שווה ל-AE, צלעות מתאימות במשולשים חופפים, ואז אנחנו יודעים שהמשולש הוא שווה שוקיים. מובן לגמרי רם? מעולה, בואו נמשיך הלאה.